מה קורה? אהלן, מה המצב? וואי וואי, כמה זמן לא וואי. עשינו לייב ביחד, טוליק. ואני זמן, אני רוצה לשלוח שנייה לאנשים שמחכים בקבוצות, נשלח סבבה ללייב. לגמרי, בינתיים אני אגיד שאנחנו עושים את הלייב הזה, מגיעים אלינו כל הזמן כל מיני סוגי נכסים, נכסים שכבר יותר ותיקים וקצת מרוויחים וכאלה שפחות, והמון נכסים חדשים שרק נבנו, וקיצור מכל הסוגים, קבוצות פייסבוק ואתרי לידים ותוכן וחנויות e-commerce והכל מהכל, ואנחנו רוצים להתחיל איזושהי מסורת ולתת במה לכולם. גם לנכסים שאנחנו לא לוקחים בבלעדיות ולכאלה שאנחנו, שפחות מעניינים אותנו, אבל אנחנו כן רוצים לתת במה לאנשים להציג את הנכסים שלהם, ובגלל זה אנחנו פה היום, ואנחנו נשמח להציג נכסים באופן שוטף, גם כאלה שאנחנו לא לוקחים, ויאללה, הלוואי שנצליח לעשות שידוכים, חיבורים. לגמרי. לגמרי, לגמרי, אז לאט מתחילים לאנשים להגיע גם מהקבוצות שלנו, אז מה שיהיה היום בעצם אנחנו נעבור על נכסים שהגיעו אלינו, נכסים שגם, כמה גם שהם שלי, ובעצם ממש לקדם עסקאות, אנשים שמחפשים דברים, ובדרך כלל רואים כל מיני פוסטים, ואין את מי לשאול, אין את מי לדבר, ובכללי אנשים שבעצם מתעניינים בתחום ורוצים לדעת איך מתחילים, בדיוק העליתי סרטון לא מזמן ליוטיוב, איך עושים מקהילה כאילו כסף, והיה המון המון שאלות. מה זה המון? זה בלשון המעטה. כן, והקטע הוא שלפעמים זה מצליח, לפעמים זה לא מצליח, ואנחנו מכירים את זה גם על הדברים שאנחנו קנינו, וחלק מהדברים מתקדמים, וחלק מהדברים זה עסקאות טובות. אם קניתי עכשיו אתר של, נגיד אתר פטרן שאני אדבר עליו, אז זוכר, קניתי אותו ב-12,000 שקל, היום הוא שווה ב-35,000 שקל, אוקיי? ולא עשיתי שם שום דבר חוץ מלהחליף חברת המוניטיזציה. אז יש ויש, ויש אתרים שקניתי ב-X ושווים פחות, ואפליקציות וכנ"ל ככה, ויאללה בואי נציג קצת מין זה, התחילו להגיע אנשים, מוזמנים לרשום תגובות. יאללה, let's present, רגע שנייה, אני אפתח לנו את הנכס הראשון. טוב, אז אני אציג, אני אתחיל, ladies first. רגע שנייה, אני אשתף מסך. אני רק אגיד, אגב, לשאול שאלות בתגובות, או אפילו לא לשידור מי שרוצה. אז אני רק אגיד לפני שאנחנו מתחילים, שנכסים שאנשים שלחו לנו, אנחנו קיבלנו את כל הפרטים הבסיסיים, שזה ממש כמה פרטים בודדים, ומי שירצה אחר כך קצת יותר לעומק לדעת פרטים, אז אנחנו כמובן נחבר אותו לבעל הנכס, ונשמח לתת את כל הפרטים. טוב, אז עכשיו מה שאני רוצה להציג, אני שנייה אשתף איתכם את האתר, זה אתר שעוסק בחיפויי עץ. רגע, תגיד לי אם רואים את המסך שלי. לא. רגע. אני רוצה לשתף את זה. אוקיי, סורי. טוב, זה האתר, הוא קיים כשנה, מניב משהו כמו בין 10 ל-15 לידים בממוצע. דורשים עליו, עוד רגע אני אגיד לכם, אני פשוט לא יכולה, רגע אני אעצור את השיתוף, אני לא יכולה לעבור בין המסכים. אז אולי אני אשתף את זה, ואז את תדברי. מהמם, יופי, אז תשתף אתה את האתר, ואני אדבר עליו. איזה אתר הראשון? את הראשון, את האתר חיפוי עץ. זה אתר שקם משהו כמו שנה, עם 400 כניסות אורגניות בחודש, ממוקם על כל המילות מפתח וביטויים שקשורים בתחום, שזה תחום חזק מאוד, שאפשר להרוויח בכמה מודלים. אפשר או למכור את הלידים או להזכיר את האתר, אפשר גם לעשות איזשהו שטאפ עם בעל עסק בתחום העץ ולקחת אחוזים מעסקאות, שזה משהו שהוא מקובל בעולם הזה של אתרי לידים.
וממה שאני יודעת, עשיתי ככה מחקר קטן בעניין, עסקאות בתחום חיפוי עץ מגיעות לסכומים לא קטנים, אז ככה שאפשר לעשות אחלה עסקאות. הוא נמכר את מיליון 15,000 שקלים. אני מראה גם את החיפוש, וואו, תקשיבי איזה אתר, עכשיו אני קורא את החיפושים האורגניים, מקום ראשון, חיפוי עץ לקיר טלוויזיה, 700 חיפושים מקום ראשון, חיפוי עץ לקיר, לדעתי יש בו יותר תנועה ממה שזה, מה שכתוב. כמה יש לו כניסות בחודש? 400 בממוצע. אין מצב. שוב, כל מה שאנחנו מראים זה נטו מה שאנשים שלחו לנו, על זה אנחנו מסתמכים. אם אתה חושב לפי HRF שיש פה יותר תנועה, אני לא חושב, יש בו כנראה פי 10 כניסות, אני יכול שהמחיר יתעדכן שבעל הנכס יגלה את זה. שמי, יש ביטויים מקום ראשון עם 700 חיפושים, ויש איזה 10-15 ביטויים כאלו. וואי, מטורף. אז בקיצור, אנחנו מגלים פה בלייב ש... כן, שוב, זה נכסים שהם לא שלנו, ששלחו לנו, אז מי שמתעניין דרך אגב, יש פה את הוואטסאפ של אפרת, פשוט שלחו דע או שתכתבו בפרטי פה בפייסבוק או זה, ואנחנו פשוט נחזור. עדי פשוט תשלחו... הנה גם שי הצטרף אלינו, מהצוות שלנו, אהלן שי, מה קורה? מה קורה? אהלן, אהלן. בדיוק דיברנו על האתר לחיפוי עץ. סיפרנו על עסקאות שאפשר לעשות בשיתוף פעולה ולקבל אחוזים. אז הנה, זה הביטויים, סתכלי. כן, אם היה לי אתר לחיפוי עץ כזה, הייתי מחפה מלא דברים בעץ, שתדעו לכם. וואו. אז דבר ראשון, אני אגיד לכם ככה, אני מעצב תעשייתי, אז יצא לי לחפות דבר או שתיים בעץ, אולי שאתה הקונה אולי. די אינסופי. מה? אני הקונה, יאללה, כמה? 15,000, אחלה מחיר, מסתבר שזה הרבה יותר זול ממה שזה שווה. אני נותן 8.5, מה? יאללה, טוב, מדברים עם המוכר. טוב, לא, אני ככה בשביל נתתי לטוליק פידבק. לא, אז קודם רגע, כל אני, אני שזה... חייב להגיד כמה מילים על חיפוי בעץ. דבר ראשון, יש לנו סוגים של עץ, יש לנו פורמייקות, יש לנו עץ מלא. זה תחום שהוא די אינסופי, זה יכול להיות חיפוי למטבחים, לדקים, לקיר בבית, ואני חושב שכל עסקה שם לדעתי היא מינימום 5,000 שקל במקרה הטוב, אם לא 10,000 שקל ממוצע, אז אני חושב שכל פנייה שם שווה, בעצם בשתי פניות סוגרים את המחיר של העסקה הזאת, אז אני חושב שזה למי שמתעסק בעץ ולא לוקח את זה, מדהים. הוא די פרייר, אז תיקחו את זה. גם מי שרוצה אתר טוב ובעצם להזכיר אותו, זה אחלה עסקה, האמת אולי אפילו אנחנו ניקח אותו, בואו נסתכל אחרי זה. טוב, שוב, אנחנו, זה אתרים שהלכו לנו, זה לא אתרים שאנחנו אצלנו בעסקאות גדולות דרך, שאנחנו, גם כאלו יהיו היום, אז בואי נעבור לנכס השני. יאללה. מה הוא יהיה? תגידי לי. תציג אותו, הוא יהיה נכס לטיפולים אסתטיים, אתר לידים, זה הנכס הבא אחר כך. גם פה בא לאתר ככה עדכן שיש 400 כניסות בחודש, יש מצב שגם פה יש יותר. אז הנה זה האתר. גם פה הנכס מייצר משהו בין, בוא נגיד בממוצע 10 לידים בחודש. תחום האסתטיקה והפלסטיקה, ממה שאנחנו יודעים, די מוצף, צריך גם להגיד את האמת, לנו היו 3 אתרים בתחום, שמכרנו אותם ממש לא מזמן, אבל תמיד יש מי שעוסק בתחום וצריך עוד ועוד לידים, האתר הזה נמכר ב-15,000 שקל, כמובן שכל המחירים הם גמישים, ומי שבאמת מתעניין ורוצה, אפשר לדבר עם בעל האתר ולבדוק את רמת הגמישות. יפה. זה האתר השני. בוא נדבר על האתר, בוא ניקח איזה אתר שהוא שלי. יאללה. עסקה.
סבבה? פרט? כן, בטח, רק רגע. אני לוקח אתר שהוא שלי. איזה אתר אתה רוצה? אני רוצה לדבר על אתר של פטרן, אוקיי? פטרן. אתר שהיום... זה אתר שבעצם הוא... אני אשתף את ה... לא, אני זוכר בעל פה, אז אני יכול לשתף גם להראות. מעולה. זה אתר בעצם של פתרונות לחידות, אוקיי? האתר הזה היום עושה כסף מפרסום ממומן, בעצם מפרסומות, בזויק. יש בו, אתה יודעת כמה כניסות בחודש יש בו? זה פסיכי, תקשיב, זה אתר מטורף. כן, האמת, שיפרתי בו את הרווחים. 120 אלף כניסות זה וואו, זה מקור תנועה. 15 אלף כניסות. הצלחתי לשפר בו כבר את הרווחים שזה בערך מגיע ל-$200 דולר כבר בחודש, אני עכשיו אראה את זה, ועדיין לא עשיתי שם שיתוף פעולה עם אפליקציה לתשחצים, שהם רצו לשלם לי לחצי שקל להורדה, אז זה בערך עושה איזה 200 דולר לחודש, וזה גדל עם הזמן, היה גם חודש של 220, החודש הזה עדיין לא הסתיים פה, וזה כמות התנועה, קחנו את זה פר יום, לא מגיע באתר הזה בכלל, זה פסיבי לגמרי, האמת גם לא קידמנו אותו בכלל. וכמה מחיר שמתי שם? 50,000. 50,000 שקל. איפה תקנו דירה? למה דרך אני מוכר אותו? האמת לא תכנתי למכור אותו, אבל פלט ביי עם הלייב הזה, אמרתי, יאללה, שיהיה פה משהו בזה, ואם תהיה עסקה זה יהיה סבבה. שיהיה עניין, פלפל חריף. כן, שיהיה עניין, אז המחיר שלו זה 50,000 שקל פלוס מע"מ. העברה עלינו בעצם למי שמתחיל בתחום, אני לא נגעתי באתר הזה מעבר לשינוי מוניטיזציה, אני כן יוכל לקשר לבחור שיצא את העסקה עם התשחצים, זה לא יצא לפועל בעצם למכור הורדות לאפליקציה, היום הוא בעצם גדל בתוך אזוי, עושה בערך 700 שקל, הייתם קונים דירה שעושה 700 שקל ב-50,000 שקל? כן. הסיכונים פה, שפתאום הוא יפול בדירוגים, אבל בינתיים הוא לא נפל בדירוגים, והוא רק עלה בדירוגים, ולא נגענו באתר, ויש לי עוד קובץ, אני אראה את הקובץ הזה, קובץ של עם 3,000 ביטויים, שאפשר להכניס אותו לאתר. זה פשוט מוכן הקובץ הזה. מה זאת אומרת 3,000? עוד 3,000 בעצם דפים שאפשר להכניס לאתר. וואי, מדהים. כן, אז הכל זה מגיע ב-50,000 שקל פלוס מע"מ, כולל העברה, מי שרוצה להשקיע מוזמן, זה מוזמנים גם לפנות לאפרת, מוזמנים לפנות אליי מי שמכיר, ולדעתי זה אמור להימחר, כי זה עסקה אש. אתה יודע כמה זמן כל משתמש מבלה באתר? לא הרבה, זה הכל הקטע, אם מבלה הרבה, 10-15 שניות, אם זה אתר שמשתמש שם מבלה הרבה, זה אתר שהם מרוויח 2,000 שקל בחודש, או 3,000 שקל בחודש. זה אנשים שנכנסים, הם עושים את התשובה לשבילה, ויוצאים. כאלה שמדפיסים בטח, לוקחים... לא, לא, זה תשובות, אנשים פשוט מחפשים לתשובה, רואים לתשובה ויוצאים. אם זה, שוב, סדר גודל כזה של אתר, שאם הוא היה אתר תוכן, הוא היה מרוויח פי 4 או פי 5. ועכשיו אפשר להפוך אותו לאתר שיש בו הרבה יותר תוכן, אפשר לשים שם תשחצים, יש הרבה דברים לעשות עם זה, לכן הוא גם נמכר מכפיל שהוא יותר גבוה מהמכפיל הרגיל, כי פשוט נטו הגדלתי את הרווח בפרסומות על ידי שינוי מוניטיזציה, זה הכל. אז וולקאם, מי שרוצה, 50,000 שקל פלוס מע"מ, לא שקל אחד פחות, לא נמשל. מהידע שלך, כמה מסובך לתפעל כזה אתר, או שבכלל לא צריך לתפעל כזה אתר, אין מה לתפעל. אני לא נוגע באתר, זה בדיוק אחד הבעיות שלי באתרים שאני קונה, שאין לי סיסטמים לשפר, וזה אחד הסיבות שאני גם מוכר, כי אני קונה את זה, עושה שיפור קטן גם באפליקציות, אני עכשיו אראה עוד אפליקציה שלי, שגם לקחתי ושיפרתי אותה, ובגלל שאין סיסטם, אז אני בעצם לא יכול להמשיך לטפל, ואז נמשיך לדברים אחרים, אז זה אתר פטרן, עכשיו אני אראה אפליקציה. אז רגע, טוליק, לפני שאתה, אוקיי, רציתי ככה באותו נושא,
של אתרים מהסוג הזה, יש לנו עוד אתר שהגיע אלינו, וזה אתר שהוא סוג של בלוג אוכל ומתכונים. שגם שם יש, אם אתה יכול, את הנכס השלישי להציג. זה אתר ממש מפוצץ בתוכן, במתכונים, מעוצב, מלא מלא מלא, באינפורמציה, ממוקם ומדורג על ביטויים סופר מחופשים, עם 3,200 כניסות אורגניות בחודש, נכון שזה מאוד רחוק מה-120,000 שלך, אבל גם המחיר שלו סופר אטרקטיבי, 7,500 שקל, הוא קיים 3 שנים, ככה שיש לו כבר צוואר ותק. וואו, זה 2,000 מילים וממוקם גבוה, כאילו בכל הבלינג'ס מלוח. כן, כן, כן. כמה כסף ממש מכניס? ממש מוצר שווה. זהו, שהוא לא מכניס שקל, אני לא יודעת למה הבעלים עד היום לא חיברו אותו לשום מקור הכנסה, או לא עשו איזשהו שקל. למה לא שמו פרסומות? שער אוטומטי יכניס כסף. סימן שאלה, לדעתי מי שיקח את האתר הזה יכול בכיף להרוויח ממנו. בכמה כסף? בכל הפיקים של החגים, שבוע, את זה, 7,500 שקל. לא באמת. גדול, איך תמיד אתה קונה את האתרים האלה? אני אגיד לך את האמת, מה שמדהים אותי, בגלל הבלינג'ס המלוח, הוא תפס אותך. זה קטע מטורף. אנחנו מראים את העסקה בלייב, ובסוף אני קונה את העסקה אחרי שאני לא מודע אליה קודם, זה היה לגמרי. כאילו זה אומר כמה שהכל פה כזה אותנטי וכזה בלייב. לא, הקטע אני חושב שאנשים לא מבינים את הערך, אני אגיד לך עוד משהו, כל מי שבעצם ייקח עסקה, הוא מקבל מתנה את המאסטרמיינד שעשינו על אתרי לידים, ואת המאסטרמיינד שעשינו על קהילות פייסבוק, שהם נמכרים ביחד ב-700 שקל במתנה, כדי שהם יבינו על הנושא הזה דיפלטה לעומק, כי הסיכון פה, שמי, אני ואת קנינו אתרים, אני יכול להגיד ש... בוא נגיד, קנינו אתר אחד ב-15 שקל, שהוא עושה בערך 300-500 שקל בחודש, שאנחנו לא נוגעים בו כמעט, ולא הצלחנו לפצח שם. תכלס, העסקאות שעשינו לא היו טובות. עדיין, לא הפסדנו מהם כסף. נכון, ואפילו הרווחנו. הרווחנו כסף. עכשיו, אני חושב, ידעתי עסקה שהיא טובה שעשיתי, שהרווחתי בה פי 3, כאילו אני הולך להרוויח בה, אין דברים כאלה בשום תחום. נכון. לגמרי. הדף מתוך, לדעתי, שאת תמחר אותו טיפה יותר, אבל אם כבר תמחר, עדיין, אני אתן את האופציה למי שיוצא לקנות, שיקנה, אם אף אחד לא יקנה, אני אקח אותו. אז זה אתר הזה, דף מתוק. אתה לא משתף מסך, אז אם אתה רוצה לשתף לרדה, אני אראה אותו שוב. זה האתר. יש פה פרסומות דרך אגב, הם מרוויחים כסף. אוקיי, אז הם התקנו שהם לא מרוויחים, אבל מעניין. יש פה מלא פרסומות, בואו נהיה אמיתי. עכשיו אני רואה, מעניין שהם התקנו שהם לא מרוויחים מוזר. טוב, בסדר, זה נפלאות עליי. הכל פה בלייב, חברים. כן, אז זה אתר הזה מרוויח כסף בוודאות, והמחיר שלו הוא פצצה. ממש, מעניין כמה הם מרוויחים. זה דבר שאני אברר, ואולי אפילו יהיה לנו תשובה כבר תכף. אני רוצה להראות, אם בסדר, אני אצלו את אפליקציה, אוקיי, משהו שזה, אפליקציה ממש מהשאלה שעשתה כ-2,000 שקל בחודש. אפשר? מה? אפשר? כן, כן, סליחה, אני בדיוק כותבת, אני איתך. מה אתה אומר? אני אצלו את אפליקציה. רואים את המסך שלך, נכון? כן, רואים את המסך שלך. אפליקציה שנקראת טייבל מייקר, שאני אראה אותה שנייה פה, זה אפליקציה, לא, זה מחזיר אותי לדף, הנה, זה אפליקציה, זה בעצם אפליקציה שאתה יכול לעשות לעצמך טבלה, מאוד פשוטה, לשים שם כל מיני דברים, אשכרה אנשים משתמשים בזה, יש לה ביום בערך 1,000 הורדות, ביום, סליחה שפספסתי לרגע, מה האפליקציה הזאת עושה? פשוט טבלה שאתה יכול לנהל לעצמך את הלוז.
Keep organize your table, זה נראה ככה. כל מיני טבלות, פשוט כמו אקסל, אבל יותר נוח, בטלפון. אוקיי? בחינמית, יש לה מודל מנוי? חינמית. מה שעושה רבר זה פרסומות, לא תאמינו, על אפליקציה החודש הזה, בינתיים היא תגיע ל-2,000 שקל, פסיבי לגמרי. וואו, מדהים. כמה קנית אותה? וואה, לא זוכר, קנית בפחות, שיפרתי אותה, כל הנראות שלה שיפרתי, עשיתי שם, כאילו, אני מתמחה באפליקציה, שם קידום ISO אחר. שוב, לא תכנתי למכור אותה, האמת, אבל בגלל שאנחנו עושים את השידור הזה, אז אין לי בעיה למכור. המחיר ששמתי לאפליקציה, בוא שנייה נראה, שאני לא אתן, המחיר ששמתי 80,000 שקל, שזה מכפיל בערך כפול 4, נטו, כי זה פשוט נטו פסיבי. כאילו אין פה קידום אורגני, לא לינקים, לא כלום. מה? אני אומרת, אין פה מה לגעת. אין פה מה לגעת, הסיכונים והסיכויים שווים. האפליקציה בינתיים עולה, היא עולה בעצם בחיפושים ועולה בתנועה, זאת אומרת, החודש הזה יעשתה יותר טוב מהחודש הקודם, בלי שנגעתי. אפשר פה גם להסתכל מבחינת הגוגל פליי. אם רואים פה, זה Active Users, אז ה-Daily Active Users כל הזמן עולה. עכשיו ה-Daily Active Users מגיע לכיוון 3,500 יוזרים, שוב זה הכל בלי שנוגעים, אז זה בעלייה כל הזמן. מדהים. המדינות זה ברזיל, הודו, אינדונזיה, טאלנט וגרמניה, המפתח שלו מגרמניה, האמת יש לו סיפור מעניין לבחור הזה, הוא מכר אותה כי יש לו איזה OCD, עכשיו רציני, עכשיו הוא לא יכול לעזוב אותה, הוא שייך לי עכשיו הודעה, תקשיב, אני צריך להתקן לך את האפליקציה, כי עכשיו יש שזה, אני אעשה לו, אחי, מחרתי את האפליקציה, אתה לא צריך להתקן. יואו, איזה קטע. כן, כמה כסף אתה רוצה, אני לא רוצה כסף, אני חייב להתקן אותה. הוא באמת, יש אנשים שבגלל ה-OCD קשה להם שמשהו לא מושלם, אני לא יודע, אין לי OCD, אבל זה הבנתי. גם יש אנשים שממש קשה להם לשחרר את הנכסים שלהם, זה כמו ילד, כאילו זה... אז הוא כזה, הוא גם... אז אחת הסיבות שקניתי את זה, הרווחתי יותר, כי הוא לא רצה לשים הרבה פרסומות כדי לא לפגוע בחוויית משתמש של הלקוח. אז כשאני לקחתי את זה, אז אמרתי לו, אחי, תשים פרסומות, הכל טוב, תשים פרסומות. אז זה אוטומטי העלה רווחים. וכן, אני שקל בחודש, כמו דירה קטנה בבאר שבע, לא יודע, בדימונה, בדרך כלל קונים דירה בדימונה בחצי מיליון שקל, מרוויחים 2,000 שקל, נכון? הסוחר עושה בעיות, לא משלם, פה אין סוחר, כסף מ-AdSense, מ-AdMob, גם העברה של אפליקציה, שי מהצוות שלי יעזור לעשות כל העברה לחשבון שלכם, תקבלו גם שיחה איתי חצי שעה כזה על אפליקציות, 80,000 שקל פלוס מע"מ, וזהו, זה, כאילו אני, יש עוד נכסים שלי, אבל תמשיכי בנכסים אחרים. אוקיי, אז אם אתה יכול להציג את הנכס החמישי, את הסולאריקס, זה אתר לידים סולאריקס. שנייה. תסתכלו החמישי ברשימה. כן. זה אתר לידים שקיים משהו כמו 2.5 שנים. מאוד מושקע, אני מכירה גם את הבעלים של האתר. הוא הסכים אותו תקופה תמורת 1,500 שקל בחודש, שזה מדהים. האתר הזה מניב משהו כמו 11 לידים בחודש. אני יודעת שהוא היה... במצב טוב יותר מבחינת הלידים, זאת אומרת הוא הניב יותר לידים בתקופה מסוימת, משהו כמו 800 כניסות בחודש, ונמכר תמורת 20,000 שקל. זה לגבי האתר של הפאנלים הסולאריים. מי שמתעסק בתחום, שי, מכיר את התחום? לא, אבל זה מחיר מעולה. אני יודע שתחום האנרגיה הוא, דווקא האנרגיה סולארית בבורסה הוא קצת בקשיים, אבל בגלל שהצורך באנרגיה גדל תמיד, וגם קצת עם מה שקורה עם ה-AI והצורך באנרגיה גבוהה יותר, אז כל הזמן יש חיפוש של אנרגיה חלופית, וזה תחום שאין לו סוף, תמיד צריך אותו. וגם עסקאות יפות, כל עסקה שם היא, אני מאמין, ממוצע של 50,000 שקל, שווה את זה. וואלה. כן. אוקיי, קול. כמו על אותו משקל של החיפוי עץ.
טוב, אנחנו נעבור לקבוצת פייסבוק בשורה השביעית, טוליק, תסתכל. זה okay. קבוצת פייסבוק בתחום התיירות, שזה אחד התחומים החמים, בטח ובטח בעונת התיירות, אבל גם כל השנה. זה קבוצה שהיא סופר סופר פעילה, הוותק שלה לא משקף בכלל את כמות החברים, היא קיימת כבר 8 שנים, יש בה משהו 17.5 אלף חברים, נכנסים בחודש בין 400 ל-600 איש, שזה מדהים. תגובות וזה קבוצה כל הזמן עולים פוסטים, ובא לקבוצה מסנן תכנים ומאוד שומר עליה. בעבר הוא הרוויח איתה כסף דרך אפילייט טראבלור וקשדו וכולי, אפשר לעשות אחלה מודלים של שיתוף פעולה ולהרוויח כסף מקבוצות כאלה. היא נמכרת מורת 9,000 שקל, שבתחום התיירות זה אחלה מחיר. ממש. זה מחיר פצצה. כן. לגמרי. אתם מכירים את הסצנה של האפילייט לתיירות? אתה יכול לעשות אפילייט דרך בוקינג? יש איזו חברה ישראלית שגם יש להם צוות אפילייט, זה למי שבתחום, לסוכנים. יש לי קונה לזה. יאללה. אז יודעת מי? מי? אתה? חני? לא חני. מתחיל בנון, הקונה. מי? הקונה מתחילה בנון. אוקיי, כן. אפשרי, לגמרי, וואלה. נכון. אז גם זה, תוך כדי... בשידור אנחנו מוכרים את הנכסים בראש, זה משהו שעוד לא קרה, פתאום שאנחנו מתמקדים, עולים לנו תובנות למי זה יכול להתאים, אבל אם אתם רוצים ואתם שומעים את השידור, פשוט תפנו שוב בהודעה, ובעצם נקדם את זה. שי, אתה רוצה להציג את רויה? יאללה, בטח. טוב, אז יש לנו פה, אפרת, את... יכולה להראות משהו? טוליק על השיתוף, טוליק על השיתוף. אני אשתף. טוליק, אתה רויה. יש לי. כן, אני אכנס לרויה. יש לנו אתר אי-קומרס של צמחי בית. אתר די מדהים, מעוצב בטירוף, של זוג חמודים שהקימו אותו שנה לפני הקורונה מהמרפסת שלהם, מאהבה לצמחים. מדהים. והיום הם עושים, הם קוראים לזה עיצוץ, הם המציאו מילה עיצוץ של משרדים בתל אביב. אתה יכול לראות, זה פשוט אתר מהמם. יש להם מודל עסקי מאוד מעניין, הוא בערך מחולק חצי חצי לביזנס טו ביזנס, הם עושים משרדים, הם עובדים עם מעצבות פנים, הרבה חללים משותפים שרוצים צמחייה, אז הם עובדים עם המעצבות ועושים את הביצוע. ערוץ אינסטגרם חזק. המדיות שלהם מדהימות. יש להם ערוץ אינסטגרם של כמעט 10,000 איש, יש להם קבוצת פייסבוק שלהם כמעט 10,000 איש, וקבוצה נפרדת, שרק הקבוצה שם נקראת מגדלים צמחים בבית, יש שם איזה 60,000 איש, לדעתי רק הקבוצה הזאת שווה 50,000 שקל קל. אז יפה. אני יכולה כל היום לבעוט ככה באתר הזה. פשוט מדהים. עכשיו אני חייב להגיד לכם, הם ראו את ה... בגלל שהם לא מגיעים מהמשתלה עצמה, הם יצרו מרכז לוגיסטי קטן, ובעצם כל הפעילות מתרחשת משם. הם לא מתעסקים בפעילות, יש עובדת שמייצרת, שיש הזמנה של הציץ, היא אורזת, הם עשו הוראות וקיט, הם עושים עציצים בהדפסה תלת ממדית, הם לקחו את זה למקומות אחרים לגמרי, יש פה עסק ששווה, ממש שווה. בוא נראה שני המספרים. אגב, מי שרושם סנסיברה או שמות של צמחים בתל אביב, הם הראשונים שקופצים בחיפוש אורגני. אז בוא נחפש טיפה גם, אני אשתה את שני החיפוש. בוא תגיד בינתיים מספרים, מה המחזור החודשי, רווח חודשי. אז העסק הזה מרוויח, סנסיברה, עוד כמה שמות שאני אפילו לא מכיר. הנה סנסיברה. זה לפי גוגל, גוגל מיי ביזנס נמצא בתל אביב, כן?
זה במרכז. כן. הם די מדהימים בנתונים האורגניים. יש פה כמות חיפושים גדולה ממש. יש לנו פה ממוצע, האתר הזה מרוויח ממוצע של 10,000 שקל בחודש רווח אחרי הוצאות. יש שם גם עוד רווח נוסף שמגיע, שמי שיתעניין אני אסביר לו איך זה עובד. מבקשים על האתר הזה 280 אלף שקל, פלוס סחורה, שבוא נראה כמה הסחורה תהיה ביום המחירה, זה בסביבות ה-50 אלף שקל. וזה עסק לקחת ולהתחיל לעבוד. הכל קיים, פשוט רצים. מדהים. מדהים. האמת, גם עסק מעולה, והוא כבר היה כמה פעמים התקדם ועדיין לא נמכר, המוכרים מוכנים לתת ליווי, נכון? ליווי בעצם בכל העניין של המעבר של העסק. אבל לא מדובר פה על אתר. מוכנים לתת ליווי? הם מוכנים גם לעשות איזשהו מודל השכרה ראשוני, להתחבר לסיפור, לראות איך הוא עובד, ואז להמשיך למחירה. סוג של טסט כזה, כן. אז מי שמחפש פה בעצם עסק לקחת, מוכן, זה שזה אורגני זה מדהים, כי בעצם, שנייה, הם עושים ממומן הרבה או שזה גם וגם? הם עושים ממומן, גם ממומן, יש להם בסביבות ה-5,000 שקל ממומן. זה לא גבוה בכלל. והם עושים את זה בעצמם, כן? הכל הם עושים בעצמם. מי שיש לו, מי שיודע לעשות מרקטינג, הוא לוקח את העסק הזה למקומות אחרים. מי שיש לו תשתית של תחזוקה, של גננות, יכול לקחת את זה למקומות אחרים. יש פה הרבה מאוד... אני חושב שאני אקח את הסנסיבר לאתר של פטרן. צמח מטפס, הסנסיבר הזה. מי זה זה עם איזה תשחץ משהו? אז קודם כל, מי שרוצה, אז מוזמן לפנות לשי. שי, אני יכול לשים, אני אשים שנייה בתגובות המספר שלך, אם זה יוצא את הוואטסאפ. שים. דברו איתי, זה עסק שלא רואים כל יום. ובעלי העסק הם אנשים מדהימים, שכדאי לדבר איתם, לפחות לדבר איתם, להבין. אני לגמרי מסכים איתך, באמת זה אחלה עסק. אם יש לכם שאלות דרך אגב, אתם מוזמנים לגמרי לשאול בתגובות. שנייה פה ישים את הטלפון שלך, שי. מעולה. אתה תשים, אני בינתיים ימשיך לנכס, אם תוכל אחר כך להציג אותו, טוליק, את הקייטרינג. אני אגיד שיש לנו נכס, אתר לידים, מאוד ותיק, כבר קיים 10 שנים. זה אתר בתחום הקייטרינג, שכרגע הוא נמצא באיזשהו סוג של טסט אצל מישהו שמזכיר את האתר, סוחר את האתר, יותר נכון, אבל הוא עדיין, כל עוד לא נקנה, לא נקנה. אז נגיד שהוא קיים 10 שנים, הוא מרוויח 5,000 שקל בחודש מההשכרה של האתר, הוא לא מושכר באופן קבוע, הוא רוב השנים כן היה מושכר. מניב בחודש בממוצע 70 לידים, תלוי בחודש, פחות או יותר. יש שם אחלה פניות, ממש, כל מיני ערבי חברה ואירועים קטנים. הוא מקום שני בגוגל, המילה קייטרינג לאירועים קטנים, 1,600 חיפושים. הוא מדורג מדהים. מי שעוסק בקייטרינג, זה מכרה זהב של לידים. באמת, מגיעים לשם, אני ראיתי פניות, אחלה פניות של אירועים קטנים ובינוניים בעיקר. כן. ומי שמתעסק בתחום ויכול לתת מענה לאירועים מהסוג הזה, זה באמת מכרה זהב. מה גם שזה... אפשר לחסות את ההשקעה די מהר, דורשים עליו 80 אלף שקל פלוס מע"מ, אחלה מחיר, וזהו זה, לא צריך להיות גם עסק בתחום, אפשר לקנות אותו כמי שעוסק בדיגיטל, ולמכור את הלידים, ולהזכיר את האתר, ומשם להרוויח. קיצור, כל האופציות פתוחות, אחלה אתר, מי שרלוונטי לו,
דברו איתנו. יפה. שמי, כן. היה פה מלא אתרים ממש ממש שווים. אני צריך לשמוע מאנשים אם יש שאלות, אם יש דברים, כי יש פה לא מעט צופים כבר, יש פה 14, 15, 16 צופים בלייב, ודברו אלינו לגבי שאלות לגבי אחד האתרים, לפני שנמשיך לראות כמה אתרים, כי תכלס כל אחד שהגיע לפה הגיע למטרה מסוימת, מה אתם מחפשים, אתרים קטנים, אתרים גדולים, בא לכם שנענה על איזו שאלה ספציפית שיש, כי הרי בינם לא מגיע סתם לצפות בשידור, כי הזמן שלו יקר, אז תרגישו חופשי לשאול, כי אני יודע שוב שהתחום הזה פחות מוכר, פחות ברור, ובגלל זה גם כל מי שיקנה מאיתנו עסקה יקבל מתנה את המאסטרמיינד שלי על נכסים דיגיטליים על אתרים, וגם על קבוצות פייסבוק, אז תרגישו חופשי לשאול שאלות, ואם אין שאלות, אז אנחנו נמשיך נמשיך לאתרים הבאים. איזה אתר את רוצה? אני רוצה להציג אתר שהוא חדש, ממש חדש, ואני בכוונה okay. מציגה אותו, את האתר בשורה 10, כי okay. אני רוצה שתהיה אופציה גם לאנשים שהם מתחילים ורוצים לקחת משהו מאפס ולקדם אותו ולהתנסות עליו, והמחיר okay. שלו הוא אחלה, אז אנחנו ניקח את האתר, רגע, שיפתח לי רק, אוקיי, זה אתר שהוא עוסק בשירותי רחפן, צריך לשפר בו עדיין את הנראות, בעל האתר עוד לא ממש סיים אותו לגמרי, המחיר שלו 4,900 שקל, ממש כמו אתר חדש, כמובן שאפשר למצוא אתרים כאלה גם בסכומים נמוכים יותר, אבל יש לכם פה אתר שהוא כמעט גמור, כמעט מוכן, אפשר לקדם אותו, אפשר לקחת אותו. כמה אתר עולה? 4,900. מה, זה ממש כאילו לקבל אתר אתר חדש, ננש, בדיוק. אבל מה, מישהו כבר עשה את העבודה, את המסה הראשונית של העבודה, עוד אתר שהוא לא חדש, הוא קיים שנה, יש בו ממש מעט כניסות, הוא גם כן בתחילת הדרך, אבל זה תחום, תחום הבנייה, קהלה טוליק, מי כמוך יודע, יש לך אתר בתחום, משהו כמו 100-120 כניסות בחודש, זה ממש האתר מתחת, אם אתה רוצה להציג אותו, מתאים לשיבוצניקים, למי שמתעסק בתחום, עבודות גמר, בנייה קלה, והוא נמכר ב-8,000 שקל. אז הנה, אני שנייה אציג אותו. אז קודם כל, גם לי יש אתר בתחום של בנייה קלה. אני על הדרך אציג גם את האתר שלי, כי זה יכול להיות שמשהו רלוונטי לשני אנשים, לאותו בן אדם. אז זה האתר, ממוקם בלא מעט ביטויים. והוא מתקרב אליי אפילו ביטויים בבנייה קלה. כמה שכניסות בחודש? איפה, אצלך בבנייה קלה? כמה כניסות יש לו בחודש לבנייה קלה? של לארט בילדינג? 100-120 כניסות סך הכל. הגיוני, כי אצלי יש בערך 300-400 כניסות, ובכמה הוא נמכר? 8,000. מחיר פצצה, כי אני מתמחד שלי ב-30,000 שקל. אמנם יש לו פי 2 כניסות, אבל זה אתר שלי גם היה לו בערך פי 2 מה שיש היום, פי 3 בעבר. התחום של הבנייה הקלה זה תחום שכל עסקה שם זה כמה עשרות אלפי שקלים, זאת אומרת כל ליד שווה לא מעט כסף, יש לזה גם לא מעט תחרות. אז מי שרוצה שתי אתרים, כל האתרים האלה שהם כאילו בתחום הבנייה, שיפוצים וזה, זה עסקאות שמגיעות לאלפי ועשרות אלפי, גם מאות אלפי שקלים, וזה אתרים ששווה לקחת אותם. בטח במחירים כאלה. אני לגמרי מסכים, זה דרך אגב אתר שלי, של בנייה קלה, יש לו יותר תנועה ויותר ביטויים, בוא נראה, הוא ממוקם על בערך 341 ביטויים, יש פה נגיד בנייה קלה דוגמאות במקום ראשון, יש פה גם יותר גבוה בביטויים, פשוט אתר יותר מתקדם מהאתר הקודם, זה נמכר ב-30 פלוס מע"מ, הוא היה מוזכר עד לא מזמן ב-1,500 שקל פלוס מע"מ, היה מוזכר בעבר בהמשך כי היה הרבה יותר תנועה באתר. בא לי שאנשים שאלו שלו, יש לנו מלא צופים, ואין שאלות כאילו.
מעניין אותי, מישהו ראה משהו. תשאלו, זה הזמן, זה המקום. כן. מישהו ראה משהו שהוא התעניין, מישהו מחפש משהו ספציפי, כי יש לנו עוד דברים שאנחנו לא נראה אותם, בגלל חוסר זמן, כי אנחנו רוצים להאריך. אני רוצה, תולק, ברשותך בזריז, להראות עוד שני נכסים, שזה שתי קבוצות. אז אם אתה יכול להראות בבקשה את הקבוצה של הגרפיק דיזיין, זה ב-13. זה קבוצה 13. פייסבוק פסיכית עם 175 אלף חברים. וואו. עשרות עד מאות פוסטים ביום, אפשר להרוויח דרכה כסף, אין סוף רעיונות ואפשרויות, מי שקצת ילמד ויש מלא תוכן חינמי איך להרוויח כסף מקבוצות פייסבוק, יכול ממש ממש להפוך אותה לעסק. מי כמונו יודעים איך הופכים קבוצת פייסבוק לעסק. כמה היא עולה? היא עולה בסך הכל 25 אלף שקל, שזה באמת מחיר סופר אטרקטיבי לקבוצה כזאת. ואני... זה זיל הזול למי שבנצו ו... ממש. אם אתה יכול להציג את הקבוצה של הקהילת מומחי שופיפיי ודרופשיפינג, ב-18, טוב, זאת עוד קבוצה מדהימה עם 75 אלף חברים, גם סופר פעילה ועוסקת בכל מה שקשור לשופיפיי ודרופ. האמת, יש מצב ששחר ירצה לקנות אותה לעסק החדש שלו, יש להם מוצר סוס. וואי, תקשיב, בגלל שהיא בחול, יש לו, יש שם סקייל מטורף. זה בול. קהל פי כמה גדול. 20 אלף שקל, סך הכל, שזה באמת... ה-30 אלף שקל, נכון? ה-30 אלף? מה? 30 אלף, סתם. 30 אלף, מה שתגיד. אני שולח לו את זה עכשיו. מדהים. אחלה קבוצה. האמת, אחלה קבוצה. אחלה קבוצה. טוב, מי שרוצה להקדים אותו מוזמן, מי שלא, לא. טוב, אני חושב שעברנו פה על הרבה דברים שווים. כן. ובאמת עסקאות שוות, אני הופתעתי, כי לא הכרתי את כולם, הרי הם לא היו אצלנו על המדף גם. האמת שגם אני לא הכרתי את כולם, זה היה ככה ספונטני בלייב. זה היה בברי. כן, אבל בסדר. אוי, זה עסקה של שייר. כן. כן, שי, לא יודעת, לא הצליח להיכנס חזרה, אז, אבל אני בטוחה שהוא מוסר ככה לכולם. דש. הנה, הוא יחזק אותנו בתגובות. מעולה. טוב, אז אם אין שאלות, חברים, אני מקווה שיש שם פה את הטלפון של אפרת, מי שרלוונטי לו אחד מהנכסים, פשוט תפנו. שוב, תקבלו את העזרה, מי שאין לו ניסיון, אני יודע שיש פה הרבה בלי ניסיון, אנחנו רוצים להתחיל. הראיתי גם את הנכסים שלי שהם לגמרי פסיביים, לא תכנתי למכור אותם, הם נקראים מחיר שהוא שווה גם, פשוט כי אני קונה מוכר גם ככה, אפילו מפה כבר יש משהו שאני רוצה לקנות לשדרג ולמכור. יש גם מאסטרמן שמלמד איך עושים את הקליפים האלו, אני עושה בדרך כלל בשנה איזה 10 עסקאות, אני מאמין שאני מרוויח בשנה מהעסקאות האלו סביב 100-150 אלף שקל בפליפים, וזה נטו בגלל שזה לא מתעסק בזה ביום יום, אני מתעסק בזה רק בזה, כי מרוויח עם 500 שקל בפליפים, כי אני דרך עושים את זה, אני חושב שמי שילמד לעשות את זה, גם יהיה לו את ההזדמנות על הנכסים שלא אישיים לעשות את זה. זהו. יאללה, היה מה זה כיף. כל מי שיש לו שאלות, תהיות, רוצים לדעת משהו, להביא משהו, דברו איתי בכיף, יש פה את הטלפון שלי, מוזמנים לסמס בוואטסאפ, אני עונה מיד כשאני מתפנה, ויש פה אחלה נכסים, תבחנו את זה. אני מסכים. תודה רבה לכולם, חברים. תודה רבה, אני רק אגיד שאנחנו בעזרת השם מתכננים לעשות את זה לפחות פעם בחודש, אז אם יש מישהו שרוצה להשתתף בלייב הבא, יש קובץ שהכנו, אני אשלח לכם, שלחו לי הודעה, אני אשלח לכם את הקובץ, ובכיף מוזמנים להצטרף ללייב הבא, אנחנו נעדכן לגבי תאריך, יש לנו שתי קבוצות וואטסאפ עם נכסים מעל 20 אלף שקל, נכסים מתחת ל-20 אלף שקל, מי שרוצה קישור ולקבל שם עדכונים חיים כל הזמן, דברו איתי. לגמרי.
יאללה, המון המון תודה. ביי ביי.